האם אפשר לדחות מכוח דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום, כמו שטוענים אנשי ההלכה הידידותית, המכילה, המתחשבת, שהרי יש כלל דרכיה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. שהגמרא משתמשת בו כמה פעמים, וגם הראשונים וגם האחרונים. תשובה, הכלל הזה הוא לא דחייה, אלא הוא בירור. כלומר, איך אתה יודע, סוכה למדבט, שכפות תמרים זה לולב? אולי זה כופרה? לא. יש קוצים. והתורה דרכי דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. אז אתה רואה, לא עושים קוצים. לא. בתורה לא כתוב מה זה. אני צריך לברר מה זה. יש כמה אפשרויות. אז אני בוחר את האפשרות שהיא נועם. בוודאי. אם יש דרך נועם לא נועם, פשיטה שהתורה בחרה נועם. איך אתה יודע שהדס, ענף עצבות זה הדס? אולי זה ירדוף, קקטוס כזה? לא, דרכי הדרכי נועם. התורה לא ביקשה מאיתנו להחזיק קקטוס ביד. זה בירור. זה לא פסול. זה לא שהלולב פסול בגלל שיש בו קוצים, אלא זה בירור. כי מה יהיה הדין אם יהיה הרדוף בלי קוצים? אפשר לגדל קקטוס בלי קוצים, נכון? היום כל מיני אופנים, הוא בכל זאת יהיה פסול. ומה יהיה הדין אם יהיו הדסים עם קוצים? אז יהיה פסול? לא. לא יהיה פסול. לא רק קוצים פוסלים, אלא זה בירור שזה מה שהתורה רצתה. אבל אם התורה רוצה שיהיו קוצים, יהיו קוצים. יש הרבה מצוות בתורה שהן קשות מאוד. יבמות י' ד'. יש 15 נשים שפותרות את צרותיהן מייבום. לפי בית הלל ככה, לפי בית שמאי ככה. אז מה נעשה? אלה מותרות לבית הלל, אסורות לבית שמאי, בית שמאי, בית הלל. הצרות של בית הלל, מה יהיה לבית שמאי? אומרת הגמרא, לכו יצאו. מה אכפת לך? תן לחליצה ונגמר הנושא. למי? לאישה נשואה. מה אכפת? תן לך חליצה, וזה הכל חלק. אומרת הגמרא, לא. ממעשה הגבריו. זה ממאיס אותן על בעליהן. שאשתו, הנשואה של בן אדם, פתאום היא מקבלת חליצה. אז זה עושה לו הרגשה שעד עכשיו לא היה בסדר. אז אתה רואה. והגמרא אומרת, דרכי הדרכי נועם וכל נתיבותיה שלום.
אתה רואה שזה דוחה חליצה. זה לא דוחה חליצה. זה בירור שבמקרה כזה התורה לא חייבה חליצה. החתן, אדם, המצורע, וראה הוא הכהן. ודאי וראה הוא הכהן, כולם רואים. לא. אם הוא חתן, אין לו דין מצורע. וזה הורס לו את כל שבע נקיים, כל שבע ימי המשתה. וגם ברגל, אין הלכות מצורע. מה, הוא לא יעלה לרגל? למה? אומר המשך חוכמה, זה לא גמרא, זה משך חוכמה, דרכי נו, תיבטא שלום. אז אתה רואה, מה אני רואה? זה טעמי מצוות. זה לא שיש דין, שיש לו דין מצורע, ובאים מכוח דרכי נועם ומבטלים דין מצורע. אלא זה כדי להסביר למה התורה לא אסרה. כלומר, זה טעמי מצוות. יש בחוץ לארץ מחלוקת גדולה, חדש, תבואות חורף, תבואה שצמחה לפני פסח, היא אסורה, אז מה יאכלו? בארץ אין בעיה כזאת, אלא אם כן אתה מייבא. אבל עד שזה מגיע לפה וכן הלאה. אבל בחוץ לארץ, שאלה מאוד כבדה. לא על הלחם לבדו יחיה אדם, אבל גם על הלחם. והפוסקים חיפשו הרבה נתיבים איך להתיר, לסמוך על דת יחיד בשעת הדחק וכולו. כי צריך לאכול לחם, ידוע. אז אחד מהפוסקים הביא נימוק להתיר. הרי היו ליהודים בארץ ישראל הרבה חדש. עכשיו לא, כנראה אז כן. ואם התורה תגיד שהוא לא יכול להשתמש, אז הוא יפסיד. והתורה דרכי נועם וכל נתיבותיה שלום. כלומר, הוא ישתמש בזה כנימוק להתיר. אומר שבט הלוי, לא, אתה לא יכול להשתמש בסברה הזאת כדי לתחות איסור מפורש מן התורה. אז מה? הפסידו, הפסידו. מה, אין הרבה הלכות שמפסידים מיליונים? בוודאי. שנת שמיטה לא מפסידים מיליונים, ועוד הרבה דברים. אורלה. לא מפסידים מיליונים? הבח, חושן משפט. קבורת גר. גר שאין לו משפחה. מי יורש אותו? אף אחד. זה הפקר. מי שרוצה, יבוא ויקח. אנשים מתנפלים, לוקחים. בגמרא כתוב, הם בזים, מבזבזים, בזים.
אבל זה עולה כסף לקבור. בסדר, נקבור. לא, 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 אומר רבך. קודם קוברים מכספו, ואחר כך יכולים לקחת את הכסף. למה? מה? אלה יקחו את הכסף, ואחר כך הקהילה תצטרך לקבור אותו מהכסף שלה? דחי הדחי נועם. או, אם הם כבר לקחו את כל הכסף שלו, אתה אומר להם, אתם תקברו מהכסף שלכם. אתה רואה? שפה אתה פוסק. אני לא פוסק. חייבים לקבור בן אדם. אני לא יודע מאיזה כסף לקבור. אז יש לי בירור. בגלל דחי הדחי נועם, שלקבור אותו מהכסף שלו. יש דין קשה ברדווז. אמר לו המלך, תן לי לחתוך לך את היד, אם לא, אני הורג את החבר. אוי ואבוי. הוא לא חייב, אומר רדווז. לא ייתכן שהתורה תצווה דבר כזה. אם הוא עושה דבר כזה, בוודאי הוא צדיק גדול. גם אם הוא מקריב את חייו בשביל חברו, קופץ על הרימון, דברים כאלה, ודאי הוא צדיק גדול. אבל אי אפשר לומר שהוא חייב, כי התורה, דרכיה, דרכי נועם, ברוך נתיבותיה שלום. אז אתה רואה, מה אני רואה? לא כתוב בתורה מה לעשות. אני לא יודע. אני לא יודע אם אדם צריך להקריב עבר כדי להציל את חברו. זה לא כתוב בשום מקום. אני לא יודע. אני צריך לברר. בעזרת דרכי הדרכי נועם, אני מברר את הדין הזה. ברור שיש מצוות שהן מאוד מאוד קשות. מה? צבא זה לא קשה? לטבול תחת הקרח זה לא קשה? יש הרבה מצוות קשות. ייהרג ובל יעבור, לא לעבוד עבודה זרה, זה לא קשה? עינויים. אם אתה לא תשתחווה אל הצלב, נעשה לך עינויים. מה זה נעשה לך? עשו לנו עינויים. ואז? אז מה? בספר שוט בסמים ראש, הוא אומר שאם מצווה היא קשה, לא צריך. מה פתאום? הספר הזה, שוט בתמים ראש, יש אומרים, כתב אותו הראש, יש אומרים, לא כתב אותו הראש, אלא רבי שאול מברלין, שאול משהו, לוין, ויש אומרים, חלק מהראש, חלק לא מהראש. הוא היה גאון עצום. אביו היה רב של ברלין, וזה כתוב בסגנון של שוט הראש. יש שם תשובות, ברור שזה לא שוט הראש. אף על פי שבהוצאה האחרונה שיצא, יש הקדמה 50 עמודים, מתעקש לומר שזה מהראש. הוא אומר שם, אם יש מצווה שהיא קשה, אתה פטור. כי התורה דרכי הנועם ברוך נתיבותיה שלום. מה פתאום? הוא מביא הוכחה. סוכה. מצוות סוכה, אדם פטור עם... מצטער פטור? אבל זה הוכחה הפוכה. אם כל המצוות מצטער פטור, אז למה אני צריך לימוד לגבי סוכה?
אלא סוכה זה דין מיוחד, זה תשבו כן תדורו, זה כמו הבית שלך. גם הבית שלך, אם אתה מצטער, יורד גשם מן התקרה, אז אתה עובר למקום אחר. כנהוג בהשקוביות וזה וזה של מתנחלים, יורד גשם בחשמל וחשמל בגשם וכולו. יש אפילו פנימיות, זה ככה, אבל זה ישיבות אחרות. אם כן, זה דין מיוחד. תשבו כן, תדורו. אבל אם לא מצטער, חייב במצוות. איפה שמענו דין כזה? אלא דרכי הדרכי נועם, זה או טעמי מצוות, טעמי מצוות, נכון? יש הרבה טעמים למצוות, כל הטעמים טעימים. או כשאני לא יודע, כך אני מכריע. נו, בוודאי. אם אפשר לסדר שיהיה נעים, ודאי לסדר שיהיה נעים. מצטער אינו פטור, אבל לא חייבים להצטער. במקרה דיברנו על זה ליל שבת שעבר. פת במלח תאכל, במסורת תשתה וזה וזה וזה. אומר רש"י, אם לא לוותר על לימוד תורה, עם מים במסורה תשתה, ובפת במלח תאכל, ועל ארז תישן, וכיצר תחיה. לא בגלל זה לוותר על לימוד תורה. אבל אם אתה יכול לסדר שתהיה עשיר, כמו הישיבה הזאת, שתהיה עשיר. אדרבה, ארץ זבתך לבו דבש, חיטה וצהרה, גפן תן ורימון, וישב איש תחת גוונו, ואיש תחת נדתו, כל ימי שלמה, וזהב, כאבנים נחשב, וכולו. אבל אם לא, אז צריך גם אם אתה מצטער. אי אפשר לומר למה אתה לא לומד תורה? קשה לי התוספות. התוספות הזה מצער אותי. זוכרים מה בן אדם? כל תוספות שהצייר אותו, גזר אותו, שם בגניזה, אמרו לו, ומה עם התוספות בצד השני? אוי לרשע ואוי לשכנו. אבל יש דבר כזה? התוספות הזה מצער אותי? והתורה, דרכי הנועם ודרכי נתיבותי השלום. אז כתוב בגמרא שלוש פעמים, ובראשונים פעמיים, ובאחרונים שלוש פעמים, ולהפך כתוב מיליון פעמים. אז אתה לוקח דבר שהוא חריג, נאמר במקרים יוצא דופן, ועושה מזה הכללה כוללת, זה יוצא דופן, הדבר הזה. אבל ודאי, כמה שאפשר, דרכי הדרכי נועם, בכל נתיבותי השלום, בוודאי, כמה שאפשר. אם אפשר לחמם את המקווה, תחמם את המקווה. אף על פי שהיו הרבה מחלוקות, אם מותר לחמם מקווה, אסור לחמם מקווה. כי אסור למים חמים בשבת וכן הלאה. יש אדמו"רים שאמרו, בשביל יהודים קרים צריך מקווה חם. בשביל יהודים חמים זה מקווה קר. אדם הוא לא יטבול. עכשיו יש מקוואות, לוקסוס. פעם היה קר. גברים טבלו, נשים טבלו. טבלו תחת הקרח. ברוסיה, לא יודע איפה. לכן, זה בוודאי, כמה שאפשר, צריך להיות ידידותי, מכיל, וכן הלאה וכן הלאה. אבל אי אפשר על פי זה לבטל דינים דאורייתא ואפילו דינים דרבנן. עד כאן.